בישראל מעריכים כי הפלסטינים יפנו בסוף השבוע למועצת הביטחון של האום כדי לבקש חברות מלאה בארגון. זאת על רקע הצהרת הנשיא טראמפ כי הוא מכיר בירושלים כבירת ישראל. בנוסף, לפני זמן קצר חשפה שגרירת ארצות הברית באום הוכחות כי איראן מפרה את הסכם הגרעין. נגיד שלום לשגריר ישראל באום, דני דנון. שלום, ערב טוב דנה. ניקי איילי, שגרירת ארצות הברית באום, הציגה הוכחות כי איראן מפרה את המחויבויות שלה להסכם הגרעין. בוודאי מדובר במהלך משותף גם לישראל. אנחנו משתפים פעולה עם השגרירה איילי ואנחנו מברכים על הפעולה שלה בנושא. האיראנים פועלים בכל החזיתות. הם דואגים שיהיו טילים בכל האזורים. השגרירה איילי דיברה על תימן, על טילים שעפים לכיוון ערב הסעודית. אנחנו רואים מה קורה בגזרת הדרום, שטילים של הג'יהאד האיסלאמי, שמקבלים מימון מאיראן, עפים לכיוון שדרות, וגם בחזית הצפונית אנחנו יודעים שאיראן היום מנסה לבנות מפעלים לבניית טילים מדויקים בסוריה, בלבנון, דברים שאנחנו לא יכולים לאפשר, ולכן המאמץ הוא משותף של ישראל, של ארצות הברית, של מדינות המערב, להפסיק את העוינות האיראנית. כן, בוא נדבר על הפלסטינים. הם שוברים את הכלים ופונים למועצת הביטחון כדי לבקש חברות מלאה באום. מה ישראל עושה כדי למנוע את זה? אנחנו פועלים יחד עם השגרירה היילי לבלום את הניסיונות הפלסטינים להפוך את הסכסוך הזה לבינלאומי. זה בא לידי ביטוי במספר יוזמות שלהם. הם רוצים להביא החלטה בנושא ירושלים, להביך את ארצות הברית, הם רוצים לקבל מעמד באום. אנחנו פועלים לבלום את זה, ואנחנו אומרים לכולם, הפלסטינים צריכים לחזור לשולחן המסע ומתן, לא יעזור להם כל ההצגות, כל הניסיונות, כל ההחלטות האלו, זה לא יתרום לשום דבר. ובשבוע הבא יגיע אלינו סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס, והפלסטינים כמובן מחרימים את ביקורו. יש בכלל איזשהו סיכוי למסע ומתן איתם? אני מאמין שכן, אני חושב שהצעד של הנשיא האמריקאי הוא צעד חשוב, הוא מאיץ את התהליך, הפלסטינים מבינים שאף אחד לא מחכה להם, אנחנו בקשר עם מדינות שונות באזור, וגם הנשיא מחויב להמשיך בתהליך, הם יכולים להחרים את סגן הנשיא, הם יכולים להחרים את ארצות הברית, זה לא מה שיתרום להם. שבוע ביטחוני מתוח עובר עלינו כאן בישראל. איפה הקהילה הבינלאומית? איפה האום שיגנה את ירי הרקטות לכיווננו? איפה הם? האום שותק בנושא הזה. אני במועצת הביטחון ביום שישי אמרתי להם, אתם מדברים על ירושלים, מדברים על הפרות, למה אף אחד לא מדבר על הטילים שנופלים על שדרות, זה צביעות לשמה, אבל אני כן שמח לראות את ארצות הברית נוקדת עמדה פעילה, עומדת בצורה גאה יחד איתנו. אנחנו לא לבד במועצת הביטחון כמו שהייתי לפני שנה, היום יש מציאות שונה. שגריר ישראל באום, דני דנון, תודה רבה לך. תודה רבה.